שלום, יום רביעי, צום גדליה, ג' ב' תשרי תשפ ג'. באותו עניין אמרתי, במה שאמרו, קדנח נפשי דוד, שלח שלמה לבית מדרש, האבא מת ומוטל בחמה וכלבים רעבים. מה אעשה? שלחו לי חתוך מבלה והנח לפני כלבים, והנח עליו, כיכר. נכון, המאמר זה משולל הבנה קצת. השאלות והתשובה, מה שייך יתרי השאלות הדדה, כבר דרשתי בזה בכמה אופנים. ואתה בדרך כלל הצעה אמרתי, כי אמרו בגמרא, בעבודה זרה, טיפה של מרה תלויה בחרבו של מלאך המוות, ממנו מסריח המת. אך זה אם הוא ימות ממלאך המוות. אבל אם הוא מת בנשיקה, כאבות עולם ז"ל, בזה אין שייך לומר שמסריח חס וחלילה. שיחה כזו לא אמרינה. ידוע מה שאמרו חז"ל, כשמלאך המוות בעיר, כלבים צועקים. אם כן, זהו הדבר אשר יש לומר, כי שלמה היה מסופק אם דוד אביו מת מנשיקה או על ידי מלאך המוות. מחמת שהכלבים היו צועקים, מלאך המוות בעיר. אך יש לומר שצעקת הכלבים הייתה מחמת שהיו רעבים, ודוד לעולם מנשיקה מת. וזו הייתה השאלה, אבא מת ומוטל בחמה וכלבים צועקים. והשיבו, חתוך נבלה, ואם יצעקו אחר כך, הנח כיכר, וכן היה באמת. כי מת שלא מתוך חולשה, רק בסך דעת, מתוך התורה, כמה מבואר בגמרא. מזה נלמד כמה יש לנו לשמור שמירת שבת, עד שאפילו בר בימי אמו ותינוק בן יומו יש בו מה פגם בשמץ של חטא בחילול שבת על אמו, שהייתה בחזקת סכנה, והתורה אמרה וחי בה. בכל מקום אמרו שצריך זיקוק וטהרה. ומה יעשה אנוש אשר מחלל שבת בפועל? אין תורה ואין דרבנן, וכמה חובה עלינו לפשפש במעשה שבת ושמירתה. כי בקל יכול לבוא לידי עונש, והכל תלוי בשקידת התורה, כי תואמי החיים זכו. וגם בכל ההורגים בתורה לשמה זוכים לדברים הרבה, ונשמרים עצמם מחטא. והשם רגלי חסידיו ישמור, ואין חסיד אלא מתחסד עם קונו. והוא למידת התורה, כי אין הקדוש ברוך הוא בעולמו אלא מקום תורה. ותורה מעוררת את האדם לתשובה. ובכל יום ויום ימי שבוע יתקן אדם עצמו, כי אמרה מחד לשבתא. ראינו כי המהרש"א כתב, לקח לו גילה הקדוש ברוך הוא לדוד זמן המיטה, כדי שיהיה כל יומו בתשובה. כי אמרם, שוב יום אחד לפני מיטתך. ועדיין קשה, איך אמר לו שימות ביום השבת, אם כן תמיד, ביום ראשון, שני ושלישי, לא ישוב, כי עוד זמן, עד סמוך לשבת. כבר אמרו ושיננתם, אל תקריא ושיננתם, אלא ושילשתם. לעולם ישליש אדם שנותיו, שליש מקרא, שליש תלמוד. פריך, איך אדם ידע כמה זמן חי? אלא אמרו ליומי. פרש רש"י, שני ימים מקרא, שני ימים שנה, שני ימים תלמוד. ביקשה תוספות, עדיין מי יודע שהוא יחיה שישה ימים. ונראה שהתוספות כתבו ברש"י יומא, דרבנן סברי, דלא חשיין למיטה, ואפילו דחד, אף אגב דבי, ומות חששו למיטה דחד. וחיכו שם בין זמן מרובה דחשיין למיטה דחד, ובזמן מועט אפילו למיטה דחד לא חשיין. ויום הכיפורים גבי כהן גדול, אבי זמן מועט. והנה התוספות סתמו בדבריהם, ולא פרשו מהו זמן מרובה ומהו זמן מועט לדבר זה. אבל נחזה ענן, לפי מה שכתב הרמה, דעד אמרי ענישה אחרת, מתקינים לו לכהן הגדול, ואמרינה, אני צריך לכנוס אותה, היינו בבילה גמורה ולא בחופה. ולכך אינו כונס ביום הכיפורים כאשר תמות אשתו, שהרי אין שבות המקדש. ולפי זה על כוחך, אישה אחרת תכונס לרבי יהודה, היינו שבעה ימים קודם יום הכיפורים, שהרי בימי הפרישה אי אפשר לא לבעול, שהרי חוששים שמא תימצא ספק נידה, ומפרישים אותה מביתו, אם כן על כוחך זמן שבעה ימים קודם יום הכיפורים, מקרה זמן מועט, ולא חיישינן למיטה. אם כן, אתי שפיר, עד המשנה ליום כפירוש רש"י, שני ימים מקרא, שני ימים משנה. ולא קשה קושי את התוספות, מי ידין על כמה חי. כי שבעה ימים זה זמן מועט, ולא חיישן למיטה כלל. לכן, דוד, אף שידע שלא ימות רק בשבת, כי בלאו הכי שבעה ימים לא חיישינן למיטה. אבל מכל מקום אמרו, מחד בשבתא לשבתא, הרצון שתכף ישוב בתשובה. כי ייתן לליבו כאילו מת בשבת, ויחזור מיד בתשובה. עתי שפיר, אמנם הגדשה הזאת לא הסתיימה, ורואים שחסר כאן משהו, אבל לצערנו, זה מה שיש לנו, ואנחנו עוברים לדרוש הרביעי, שהוא דרוש שנאמר בט"ו באב, בסיום שישה סדרי משנה.
לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב וכיום הכיפורים. בעזרת השם נמשיך.